תפתחו במאמר ראשון, זה די בהתחלה, עוד פ' אז עוד פ', לא, אתה בהקדמה, מאמר ראשון עוד פ'. איזה מאמר? ראשון. בסוף לך אין ספר? באתי ביום, שבוע, זה מכין, לא, תשב פה, ישראל, תשב פה, הנה, מישראל, יש ספרים, ברוך השם, יש ספרים. אנחנו בינתיים עוד בשלב שהספרים עוד מספיקים עם האנשים. טוב, בעוד פ', אמר הכוזרי, נשוב אל ענייננו והודיעני איך קמה תורתכם ואיך פשטה ונראתה. איך זה קרה? הכוזרי עכשיו מנסה, המלך הכוזר מנסה להבין איך זה קרה שהתורה שלנו התפשטה והתרחבה. הוא הבין, כמו שכל השאר התחילו מאיזה אדם אחד שבא ופתאום אומר משהו, וזה מתחיל להתרחב ולהתפשט ולהתרחב. איך זה קרה שהתפשט והתפשטה ונראתה, ואיך נתחברו הדעות אחרי שהיו חלוקות. הרי כל מיני אנשים סברו, כל אחד סבר כך, אחד אחר, אחד עבד עבודה זרה כזאת, אחד עבודה זרה. מה קרה להם שפתאום באו והתחברו? וכמה שנים נסדה האמונה ונבנתה, עד שהתחזקה ונשלמה, מה היה התהליך? כלומר, זה מסתובב, ככה הוא אומר, ברור לי שהיה פה איזה תהליך מסוים שזה לקח זמן, עד שאנשים קיבלו והשתכנעו והפנימו את כל הדברים האלה. עכשיו הוא מסביר כי התחלת הדתות מבלי ספק לא תהיינה כי אם ביחידים שמתגברים לעזור הדבר אשר אצל אלוקים. כלומר, איתם הקדוש ברוך הוא מתקשר, להם הוא אומר את מה שהוא אומר, להראותו, והם הולכים ורבים ונעזרים בעצמם, או שכל מלך עוזר ויכריח ההמון על הדבר ההוא. בא מישהו מכריח, ואז כולם הולכים עם זה. אגב, יש איזה סיפור מעניין על הדבר הזה, סיפור מאוד מאלף, הייתי אומר. מאלף לא בעין, מאלף באלף. ומסביר את העניין הזה. ככה מספר את האגדה. רבי נתן אייבשיץ לפני 350 שנה בערך, היה אחד מגדולי הדור, פיקח מאוד מאוד, איש מיוחד במינו. והיהודי הזה היה מאוד אהוב על המגל הגויים, כי הם העריצו אותו, וגם על ראש הכמרים של אז בעיר ההיא, גם היה אהוב עליו. באיזשהו נס כזה שהכומר אהב אותו. והוא הבין שעומד לפניו אדם מיוחד במינו משכמו ומעלה. והם היו מדברים הרבה ביניהם, ויום אחד הכומר הזה אומר לו, תשמע הרב, אני יודע דבר אחד, שבתורה שלכם כתוב שצריך ללכת אחר הרוב. הוא נכון, אבל תסתכל כמה אנשים יש בעולם. מיליונים, מיליארדים. ומה כולם? רובם מאמינים. אז הוא אומר, הכומר בא לנצרות, תלך אחר הרוב. התורה שלכם אומרת, תלך אחר הרוב. אז הוא אמר לו, וגם איך זה יכול להיות שכל כך הרבה אנשים, מיליונים מאמינים. תראה, מיליונים מאמינים, משהו לא יקרה. שזה נכון. אז אומר שזה ככה. אמר לו, תשמע, אני אין לך תשובה, אבל בתנאי אחד. שביום מסוים אני אבוא אליך, ואתה תעשה בדיוק מה שאני אומר. תלך אחריי, שלב אחרי שלב, ואז תיווכח. אתה מסכים? אומר לו, בסדר. הוא ידע שהוא לא יסובב אותו בכחש, הוא לא יעשה לו דבר. בסדר. יום מסוים מופיע אצלו רבי נתן אייבשיץ בבוקר, אומר, בוא עכשיו, נלך. לאן? בוא תראה איתי, נלך. הם הולכים, היה בדיוק יום השוק. יום השוק של אז היה רחבה ענקית, שבה היה המון דוכנים שאנשים באו, והמון אנשים באו לקנות. והתקבצו לשם המונים. ואז רבי נתן אייבשיץ הולך איתי עם הכומר, רבי נתן אייבשיץ לבוש בגדי הכומר, כמו שכומר. כל הכהנים הכירו גם את זה וגם את זה, כי הם היו בני אותה עיר. והוא מתחיל להסתובב בשוק הלוך וחזור, ומדברים על דה ועל ועל פה ועל שם. הוא גיל לקבל את השיחה. אנשים מתחילים לראות ששני אלה הולכים, עד מהרה נתקבצו סביבם, כשהרב נתן אייבשיץ שעומד כאן קבוצה אדירה, ככה כזה אחר, וכמה אנשים, פתאום הוא נעצר ואומר, עכשיו תסתכל, ככה בכל רם, עכשיו תסתכל. הכומר ידע שהוא צריך לעשות מה שהוא אומר, בלי לשאול שאלות. זה היה התנאי שלהם. הוא אומר, עכשיו לא תסתכל פה, כאן, אתה רואה? אתה רואה את המלאך ההוא, אתה רואה? הכומר מסתכל, לא, באמת ברירה, הוא עושה ככה.
הוא עושה ככה. פתאום שומעים מאיר שרד, הוא אומר, כן, גם אני רואה אותו, עם כנפיים לבנות. והשם אומר, והנה על ידו עוד אחד עם כנפיים שחורות. ומתחילים אחד לתאר, ובקיצר, כל ההמונים מיד אומרים, הנה אני רואה את המלאך הזה, זה מונה, אני רואה 3, 4, 5, מפנטזים שם, מי יודע מה. הם גמרו את הסצנה הזאת, הלכו הצידה. אמרו לרבי נתן של צפון, אומר, תגיד, אתה ראית משהו? הוא אומר, שום דבר, אומר, גם אני לא. אבל תראה מה שכל אלה דיברו. אתה אומר, זה נקרא המונים, זה נקרא רוב. אם זה אתה בא אליי, עם המונים כאלה אתה בא אליי. אומר, תראה מה שעשינו, שני אנשים, כלום, בכלום. בדבר שלא היה ולא נברא. וכולם כבר ראו, ועכשיו נשבעו שראו, ואחד יבוא יספר הביתה, אתם יודעים מה ראיתי היום, בארוחת צהריים הוא יספר, ואז כולם ידעו. הוא אומר, זה לעבוד על ההמונים, הוא אומר, זה דבר של מה בכך. אז הוא אומר לו, אומר לך כוזר, הוא אומר לכוזרי, תגיד לי, איך זה קרה שכולם פתאום מתחברים ביחד ומסכימים לדבר אחד, איזה תהליך זה? תספר לי אותו. אמר החבר, לא יקום ויגדל על הדרך הזה, אלא הנימוסים השכליים אשר התחלתם מן האדם. זאת אומרת, כל מה שבא בן אדם ורוצה להוכיח משהו או להראות משהו, אז זה בא ומתחיל מהדרך הזה שבא מישהו, מעלה תיאוריה מסוימת, אומר איזה רעיון מסוים, ומתחיל לספר את הדבר הזה. וכאשר יגבר ויעזור, יאמר, כי הוא נעזר מן הבורא, הוא מלומד בדומה לזה. עכשיו כשהוא רוצה, למשל, יש לו כבר יותר כוח, אז הוא בא ואומר, אני קיבלתי מהבורא עכשיו הודעות, והוא מתחיל לספר לאנשים, ואנשים מתחילים לכבד אותו, ואז זה מתחיל, כשזה בדבר שבא מבני אדם, ככה זה מתחיל. אבל הנימוס אשר התחלתו מהבורא, הוא קם פתאום, ואמר בו, היה ויהיה כבריאת העולם. הוא אומר, אמירה של הקדוש ברוך הוא, היא עושה את זה בשנייה. אין פה זמן. הוא אומר, גם הדת שלנו כך התחילה. בלי תהליך, בלי התפתחות, בלי איזשהו שלבים. זה היה בבום אחד גדול, בדבר אחד גדול, במיידי. כך זה התחיל. אמר הכוזרי בפ"ב, הבהלת אותנו בדבריך החבר. אתה אומר דברים מבהילים, הכוונה היא דברים מוזרים, דברים קשים. מה, איך יכול דבר כזה? אמר החבר, אבל העניין מבהיל יותר, הוא אומר, אבל יש פה דבר הרבה יותר קשה להבנה. מדוע? כי היו בני ישראל משובדים במצרים, 600,000 רגלי, מבין 20 שנה ומעלה, כלומר, הוא רוצה להגיד כאן, רק מבני 20 שנה ומעלה, עד גיל 60, היו 600,000. אז כמה היו מתחת לגיל 20? כמה היו מעל גיל 60? כמה היו נשים? כמה בנות? כמה ילדים? זקנים? הוא אומר, זה מיליונים. אם רק הגברים מהגיל, במתחם הגילים האלה, 600,000, אז כל העם היה מיליונים. מתייחסים ל12 שבטים, לא נמלט מהם איש, ולא ברח אל ארץ אחרת. אף אחד מהם לא ברח לשום מקום, אף אחד מהם לא נעדר, ולא נכנס בהם נוכרי. תראו לכם אותה, אף שום גוי לא נכנס שם לתוך ה-600,000 האלה. שמרו על עצמם כיחידה הומוגנית, בלי שאף אחד מתערב איתם. איך זה יכול להיות? הוא אומר, תחשוב קצת, הוא אומר, איך יתאחד דבר כזה? 12 אנשים שבאו ירדו למצרים עם המשפחות, 70 איש בסך הכל ירדו למצרים בסך הכל, ומי זה היה? זה היה יעקב, בניו ונכדיו. זה מה שהיה. ומשם 600,000, אף אחד לא מתערב איתם, אף אחד מהם לא הולך לשום מקום, לא מתחיל לנסוע ולקבל איזה חופש או איזה משהו, כלום, שום דבר. מייחלים המועד אשר ידע שבו אל אברהם, יצחק ויעקב, אל אבותם, אברהם, יצחק ויעקב. הם ידעו במסורת שהקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם, אמר לו 400 שנה יעבדו ואחר כך יחזרו לארץ. הייתה להם את הנבואה הזאת במסורת, הם ידעו את זה, מחכים לרגע שבו זה יתממש. שנכנסים את ארץ כנען, וארץ כנען הייתה כעת בידי 7 אומות בתכלית ההצלחה והחזקה. הם היו שם, ישבו בארץ הזאת,
בצורה מאוד מאוד מושרשת. ערי מבצר, גיבורים, ענקים, רפאים, איך התורה מתארת אותם? וגם רפאים בני הענק היו שם. איך מתארים אותם? אנשים שאי אפשר לנצח אותם. בתכלית החוזק. כשהמרגלים הגיעו לארץ ישראל לבדוק אותם, של משה רבינו, אז הם כתוב שם, הם מספרים, בנהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם, הם מסתכלים עלינו בתוך חגבים. איזה כוח יש לאנשים האלה? רק דורכים עלינו, לא צריך יותר. פשוט כמו, איך הורגים חגב? דורכים עליו. רק דורכים עלינו, גומרים אותנו. אז זה מה שהיה שם. בית שבע אומות בתכלית ההצלחה והחזקה, ובני ישראל בתכלית הדלות והעינוי ביד פרעה. הורג את בניהם שלא ירבו. עכשיו הוא עושה את מה שהוא רוצה. אין בג"ץ, אין כלום. מה שהוא רוצה הוא עושה. רוצה להרוג אותם, הורג אותם. לשחוט, לשחוט. שחט אותם. בחז"ל מספרים שרחץ בדמם של תינוקות. זרק אותם ליאור. זה כתוב בתורה מפורש. כל הבן היאורה תשליכו. מפורש בתורה. וישלח משה ואהרון איל חולשתם, שלא היה להם שום כוח, שום צבא, שום איזה מנגנון שעומד מאחוריהם, כלום, אבל שום דבר ממש, שום דבר. ועמדו כנגד פרעה עם חזקתו באותות ובמופתים, ועומדים כנגד פרעה, ועומדים מולו, והוא מנסה להוריד אותם, ולא מצליח, והם מצליחים לדבר איתו, והוא רוצה לא לתת להם רשות, והוא לא יכול. הם עושים מה שהם רוצים, הם רוצים מה שהם רוצים, ואתם יודעים בשינוי המנהגים, ולא יכול להסתר מהם, ולא לצוות עליהם ברע, ולא למנוע עצמו מ10 מכות אשר חלו במצרים בימיהם. הוא רוצה למנוע מעצמו, הוא רוצה כוחות, אין לו כוחות. ולא לצוות עליהם ברע, ולא למנוע עצמו מ10 מכות אשר חלו במצרים בימיהם, ובארצם, ובאווירם, ובצמחיהם, ובבהמתם, ובגופם, ובנפשותם. זה קרה להם ככה. כל מקום במצרים הם נגעו גם בתשתיות שלהם, במהם, בארצם, באווירם ובצמחיהם, זה כל התשתיות, ובבהמתם, אחר כך בגופם, השכין, הברד שהרג אותם קצת, השכין, הרוב שטרף אותם, זה בגופם, ובנפשותם, שהנפשות מתו, מכת בכורות, שמת מהן ברגע אחד, באותה שנייה בדיוק, בחצות הלילה, אם מי שזוכר מה שדיברנו אתמול, כשהשם מופיע, באותה שנייה כולם מתו. אתמול ערכנו בדבר הזה. אתמול אמרתי שהוא במקום מישהו אחר. אז ערכנו בדבר הזה, לבאר את העניין הזה היטב. המורים של המצרים, בשנייה אחת מתו, באותה שנייה שהקדוש ברוך הוא הופיע במצרים, בחצות הלילה, באותה שנייה יצא נפשותם. ואין בית אשר אין שם מת, זולתי בתי בני ישראל. לכל המכות האלו באות בהזרה, ובהתראה, ובמועד. הוא אמר, מחר, מחרתיים, בעוד שבוע, הוא נתן זמן מתי זה יהיה, הוא אומר, תנסה להתגבר על זה, תדחה את זה, תנסה לעשות שזה לא יגיע אליך, לא מצליח. זה מגיע באותו מועד, באותה שעה, באותה נקודת זמן, רק על המצרים ועל אף אחד לא מישראל. ומסתלקות. ומסתלקות מתי? כשמשה רבינו אומר. ויאמר למתי אתיר לך? ויאמר למחר. ויאמר כך יהיה אצל צפרדעים, הוא אמר לו. התפאר עליי למתי אתיר לך שיצאו הצפרדעים. הוא אומר לו למחר. זוכרים את זה, את הפסוק? אז הוא אומר לו למחר, וכך היה בדיוק באותה נקודת זמן. הוא שם שם מקל. המקל עשה אצל על הכותל באיזה מקום. אמר לו, כשיגיע מחר רצה לפה, זה יהיה. כך היה. זה מה שאמר לו, מחר. הוא לא אמר לו מחר בנקודת זמן, פה, שם, כשזה יהיה, סטופר, כשיגיע לשם, זה יהיה. אז הוא אומר, מסתלקות כדי שיתברר כי הם בכוונה מאת אלוקה חפץ, עושה חפצו בעת שיחפוץ. כי כל המכות האלה, רבותינו הראשונים, הפרשנים, מאוד מעריכים איך שהקדוש ברוך הוא במכות טיפל בכל מה שהיה צריך להוכיח לישראל. תדעו לכם שהמכות היו לא פחות מאשר להעניש את המצרים, לתת לישראל את כוח האמונה. ואז הם ראו שהקדוש ברוך הוא שליט מתחת לארץ, על הארץ וגם בשמיים. ולכן המכות מתחלקות, חלק מהם היו מתחת לארץ, אדם,
זה במים. המכות עצמם זה מה? הכנה לאמונה של עם ישראל. איך? עוד פעם? המכות שקיבלו המצרים. כן. הייתה כאילו הכנה של אמונה. נכון, זה היה בסיס האמונה, בדיוק כך. זה היה בסיס האמונה. אז היה להם גם אחר כך צפרדים על הארץ. היה רוב על הארץ. אחר כך היה השמיים, ברד, חושך. כל אלה בשמיים, בנפשות. כל הדברים האלה, זה היה מכות כדי להראות, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. בכל מקום, השלטון הוא שלו. כן, בבקשה. יש לי גם שעזרם היו גם שבועים, לא יהיו. נכון. גם הבחורים שלהם מתו, כן. למה, מה עם השם? כן. ושלא יגידו שהאלוהים של הגויים האלה... נכון. הם עשו את העמדה. והיה עוד סיבה, וזו סיבה אחת שכתובה מפורש ברש"י, מה שאתה אומר, והייתה עוד סיבה, שהבחורים האחרים וכל אלה שמחו לעידם של ישראל. הם היו בעצמם שבויים, אבל הם גם שנאו אותנו. אז הם שמחו לעידם של ישראל. אז כבר היה, גם הם לא היו בסדר. מצד שני, שלא יגידו אותם אלה, הנה, האלוהים של אלה טבע את עלבונם, והוא בא עכשיו ונקם מהמצרים. זאת אומרת, שידעו שהקדוש ברוך הוא עושה את זה. ולא מצד, עכשיו הוא אומר, לא מצד הטבע, ולא מצד הכוכבים, ולא מצד כשפים, ולא במקרה. עכשיו, כל הדברים האלה ראו עין בעין שזה לא הולך. כשקרה מכת השכין במצרים, אז אומר פאול החרטומים, תעשו גם אתם, הם ניסו לעשות, כתוב, ונסו גם החרטומים לעשות כן ולא יכולו. ויאמרו, אצבע אלוקים היא. הם אמרו, זה מהקדוש ברוך הוא. כשפים לא יכולים לחול על בריאה פחות מגודל כזה וכזה. וכיוון שהקדוש ברוך הוא הביא להם את הבריאות האלה, אז אומר, הם אמרו, אצבע אלוקים היא. הם, החרטומים, בעצמם אמרו, זה רק הקדוש ברוך הוא. זה לא אנחנו. זה לא כשפים, זה לא משה רבינו. זה לא ככה, כי כשפים לא יכולים לפעול ככה. אנחנו מכירים את העסק הזה, מורים. אנחנו יודעים איך זה עובד. זה לא עובד ככה, זה לא עובד על הדברים האלה. אז זה מה שאומר, הם הבינו שהם בכוונה, במניקו את השורה הזאת, מאת אלוקה, חפץ, עושה חפצו בעת שיחפוץ, לא מצד הטבע, ולא מצד הכוכבים, ולא מצד כשפים, ולא במקרה. ואחר יצאו בני ישראל בדבר השם בלילה ההוא, בעת שמתו בכוריהם מעבדות פרעה. כאן קצת משמע שמתי נגלו, כמו רבי אלעזר בן עזריה, שלמדנו לפני שבועיים. שזה היה בנקודת החצות, שהגאולה הייתה בשנייה ההיא. והלכו דרך ים סוף ומנהלם עמוד ענן ועמוד אש. מי מוליך אותם? לפניהם יש עמוד אש. ביבור יום זה עמוד ענן. והולכים לפניהם ומנהיגים אותם. ונגידיהם וכהניהם, מי הם המובילים אותם בבחינת בני אדם? שני הזקנים האלוקיים, משה ואהרון. היו בעת שהתלמדו בני 80 שנה ויותר. כי משה, שהיה הצעיר מאהרון ב3 שנים, היה בן 80 שנה. כתוב, ומשה בן 80 שנה ואהרון בן 80 שנה, בדברם אל פרעה. פסוק מפורש בתורה, בתחילת המכות. הם היו בני 80 ו83. אז הוא אומר, ומשה ואהרון היו בעת שהתלמדו בני 80 שנה ויותר. עד העת ההיא לא היה להם מצוות, כי מעט. היה מצוות שהצטברו עד אז עם ישראל, כמה הם היו? מעט. מורשה מן היחידים ההם, שזה היה להם בירושה, כלומר, במסורת קדמונית, מאדם הראשון. מאדם ונוח, זה אותם 7 מצוות בני נוח, כמו שאנחנו קוראים, ולא ביטלה משה. משה רבינו לא אמר, טוב, אלה עד עכשיו היו אלה, עכשיו נעזוב את אלה, נלך לאחרות. זה לא. אלה היו ונוספו עליהם עוד. הוסיף עליהם. ואחר כך רדף אחריהם פרעה, ולא נצטרכו אל כלי מלחמה, ולא היו עם מלומדי מלחמה. א', הם לא היו צריכים כלים, ב', גם הם היו צריכים כלים, הם לא היו מלומדי מלחמה. ללכת לעשות מלחמה צריכים תכסיסי מלחמה, אימונים, צבא. איך הצבא הולך? עושה אימונים. לא היה להם דבר כזה בכלל. הוא בקע עליהם את הים, ועברו בתוכו, וטיבע פה פרעה וחילו, והשליחם הים מתים לעיני בני ישראל, והדבר ארוך וידוע. הרי זה הדבר ידוע, רבותיי, שעם ישראל ראה את המצרים מתים. עכשיו, זה לא סתם שהוא ראה אותם מתים. חז"ל אומרים ככה,
לכל אדם היה איזה נוגס משלו, מצרי משלו, שהכיר אותו והתעלל בו. והוא היה פוחד ממנו באופן אישי. על המצרים האלה עוד אחד ואחראי שגם אותו הכירו. כל אחד הכיר את המצרי שלו מת. כל אחד ראה את המצרי שלו מת. אז הם השתחררו מהם לגמרי. כשראו אותם מתים, הם הבינו, זהו, הוא כבר יותר לא יציק לי. אותו רשע. וזה לומדים, וירא ישראל את וירא ישראל את שפת הים. וירא, של יחיד. כן, כל אחד ואחד ראה, וירא מצרים את שפת הים. הוא אומר, ותיבא בשביל עוד המתים לבני ישראל, והדבר רוח וידוע. אם תרשו לי, אני אספר לכם קוריוז. מעשה שהיה, רבותיי. מעשה, זאת אומרת, מראה על חוכמת ישראל. לפני 200 שנה, ראש ישיבת וולוז'ין, הגדולה באירופה, הישיבה הכי גדולה באירופה, היה הנציב מוולוז'ין. הנציב, רבי נפתלי צבי יהודה ברלין. ראשי תיבות נציב. נפתלי צבי יהודה ברלין. הנציב מוולוז'ין. היה, איך? יש בצאצאים פה בארץ. בטח, בטח. בר אילן, נו. המהנדס הזה עם הגשר ההוא שהתמוטט. אז הוא נינו. בקיצור, תשמעו רבותיי, היה הנציב מוולוז'ין, היה לו במוצאי שבת, תמיד עושים כמה תלמידי חכמים, יושבים יחד, מדברים על כל מיני עניינים שעלו לפרק, גדולי תלמידי חכמים, והיה לו נציב בן דוד. הבן דוד הזה על היום, לא פחות ולא יותר, בנו של בעל ערוך השולחן, שקראו לו הרב אפשטיין. והוא דיבר ספר נקרא תוספת ברכה, בא לתורה תמימה, על התורה, מי שמכיר את החיבור הזה, בא לתורה תמימה, יש את זה פה בספרייה. והוא נכנס במוצאי שבת אחד אל הנציב, ורואה שהנציב, כל החבורה שם שקועים, מחפשים, טרודים באיזה עניין מאוד. אז אמר להם, שבוע טוב, תדע לך, תגיד, צפו לי, מה קורה? מה הולך? מה אתם כל כך טרודים? אבל בא אלינו בקשה מוזרה, דבר מוזר, שאלה שאף פעם לא התעוררה לנו. זה היה במוצאי שבת פרשת בשלח. אז הוא אמר, תגידו לי. הנציב היה מגדולי הדור, שתבינו. אולי תפת על מתרחב פחות מההוא, אבל מה? אבל תגידו לי. אז אמרו לו, תשמע, היו פה שני אחים, גרו בעיר שלנו. שניהם הסתכסכו ביניהם ורבו. גם זה קורה. אחד נשבע שלא יראה יותר את אחיו לעולם. כך הוא נשבע. האח הזה, לא שנשבע, אלא שנשבעו עליו, האח הזה מת. מת בשבת. האח החי, שנשבע שלא יראה את אחיו, ליבו כאב מאוד. הוא אמר, אני מוכרח לראות אותו עוד פעם אחת לפני שהוא מת. לבקש מחילה, לא יודע מה הוא רצה, מה היה בדעתו. חייב לראות, אני חייב. אבל נשבעתי, מה אני אעשה? תגידו לי, בא אל הנציב, תצילו אותי, תנו לי פתרון. הנציב אומר, הוא התחיל לדון, וזה שדנו חבורה שם. האם השבועה הזאת כוללת גם את המת, או לא כוללת את המת? הוא אמר שלא ישבע, לא לראות את אחיו. אולי רק חי, אולי לא מת. והתחילו לנסות לדון. חייך, בא לערוך השולחן, בא לתורה תמימה ואמר, רבותיי, רבי ברוך אפשטיין קראו לו, רבי ברוך אפשטיין. כן, תגיד, אומר, יש לי ראיה מהתורה. אז הנציב אומר, מהתורה, הנציב היה בקיא אדיר. מהתורה, תתחיל לחשוב, איזו ראיה? יש לי ראיה מפרשת שבוע. זה אומר, לא יכול להיות. איפה? מה? מי? מו? לא תופס. אז בואו אני אגיד לכם. כתוב שמשה רבינו אומר לבני ישראל, לפני שנכנסו לים, לפני שהם עברו את הים, אמר להם, כי היום אשר ראיתם את מצרים, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. השם ילחם לכם, ואתם תחרישון. זוכרים את הפסוק? כולנו זוכרים אותו. אשר ראיתם את מצרים, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. ואחרי זה כתוב, וירא ישראל את מצרים, אבל הקדוש ברוך הוא אמר, לא תוסיפו לראותם. אז מה זה מצרים? אבל וירא את ישראל, מצרים מת. סימן שכשרואים מת זה לא נקרא שרואים. אז מכאן אתה יכול להגיד לו שילך להסתכל באחים. כיוון שזו כל התרים. וכך הוא פסוק. הוא פשט לו את זה מהפסוק. סתם קוריוז. מעשה שהיה. הוא פשט לו את זה מהפסוק. את ההלכה הזאת. דבר מעניין. תפס את זה.
אז הוא אומר כאן ככה, אומר... זה לא כלל את הנדר שלו, כן. בא לראות אותו. מה? כן, כן, הנדר לא תופס אדם מת, כי זה לא זה. הוא אומר, אז זה לא זה, הוא רק יצא כדי, נכון. בהייה. נכון. אז זה אומר, זה מה שהיה, אתה אומר, אתה מחפש, ישראל. אתה אומר, אני אומר לך שזה היה, הופעת השם הייתה בבת אחת. אומר, זה דבר מבהיל, הוא אומר, דבר מבהיל עוד יותר מה שקרה פה במצרים. אז על זה אומר עכשיו הכוזרי פ"ד, אמר הכוזרי, זהו העניין האלוקי באמת. ומה שנתלב לו מן המצוות ראוי לקבלו. כן נכנס בלב מאמיתו ספק. לא מחשבים ולא מתחבולה ולא מדמיון. ואילו נדמה להם המכות, נניח שכאן כל המכות היו בדמיון שנדמה להם, ויבקע הים בדמיון, ועברה מתוכו, לא ידומה להם הצלתם מן העבדות, אומות מעבידיהם, וקחתם שלל. בזה אתה לא יכול בדמיון. כשפתאום הם יוצאים החוצה והם משוחררים, כשהם עובדים, זה אין דמיון. אתה יכול להגיד דמיונות הרבה דברים, אבל כשהם היו קודם עבדים, ועכשיו הם לא עבדים, אז זאת מציאות, זה כבר לא דמיון. שקודם לא היה להם כלום, עכשיו יש להם רכוש אדיר של המצרים, זה לא דמיון. זאת אומרת, אז אתה רואה שכל זה לא דמיון. אומר, ואומות מעבידיהם, וקחתם שללם והשאר ממונם אצלם, יישאר, וזה עיקשות בפיקוס. כלומר, אם מישהו יבוא ולא יקבל את זה, סתם עקשן. על עקשנים אנחנו לא מדברים, כך אומר הכוזרי בעצמו. רבותיי, בעצם כאן אומר הכוזרי דבר אחד גדול וחשוב מאוד מאוד. אומר, האמונה של עם ישראל בנויה על העובדות האלה. היא לא בנויה על דמיונות. היא לא בנויה על איזה מסר של בודד, שאתה יכול להאמין לו או לא להאמין לו. אולי צדק, אולי לא צדק, אולי הוא דמיין, אולי לא, אולי כן, אולי לא. היא בנויה על עובדות שחווה אותם כל העם כולו. המיליונים כולם חוו אותם וראו אותם, ועל זה מבוססת אמונתנו. לא על איזשהו מסר מעורטל כזה, מין דבר כזה, לא ברור, לא מוגדר. איך? ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. כן, לא. אז כשרואה את הדבר הזה, אז זה נותן את האמונה. אז איך? ויאמינו, אחרי שיאמינו כבר היה להם ספק. אחרי שיאמינו, עדיין זה לא היה מושרש כל כך חזק בלב, כדי לדחות את כל הספקות שאחר כך נוצרו להם. תראו, רבותיי, שתבינו טוב, בחירה חופשית אף פעם לא נסתלקה מבן אדם. אני אומר את זה במאמר מוסגר, לא קשור כעת לכאן. בחירה חופשית אף פעם לא נסתלקה מבן אדם. הקדוש ברוך הוא ברא את הבן אדם שתמיד תהיה לו בחירה חופשית. הוא יכול לבחור לכאן או לכאן. כשהם ראו את כל הדברים האלה, היו להם גם ניסיונות בהתאם לדרגה שבהם היו. אם מי שרואה את זה, גם הניסיונות שלו הם אדירים. גם הניסיונות שלהם אדירים. תסתכלו מה שרש"י כותב בעגל, פרשת שבוע, שבא השטן וברבב את העולם, חושך, אפלה, ראה להם את דמות משה מוטל במיטה למעלה, שט בעננים. הם ראו את כל הדברים האלה בעיניים, ראינו אותם, משה מת, הנה, ראינו. אבל רבותיי, זה היה לעוצם האמונה שקיבלו במעמד הר סיני, לגודל זה גם היה ניסיון. לנו נדמה שככה מה פתאום עשו את העגל? מה, השתגעו? להם היה ניסיון שלא היה לנו. הם ראו דברים שאנחנו לא מבינים מה הם ראו. וזה היה ניסיון. אם משה רבינו אמר, הם היו צריכים להגיד שזה ככה, זה לא יכול להיות אחרת. לא יכול להיות אחרת. על כל פנים, רבותיי, האמונה של עם ישראל אומר כאן החבר למלך הכוזר, בנויה על העובדות האלה של מכות מצרים, יציאת מצרים, שכולם חוו אותם, כולם ראו אותם, כולם ידעו שזה לא דמיון, כולם הרגישו את התוצאות, את הפירות. המכות הם דמיון, אבל העובדה, קודם היה עבד, עכשיו לא. קודם לא היה לו כלום, עכשיו יש לו כן. הם רואים את המצרים מתים. אז ממילא זה, הדבר הזה, זה נתן את כוח האמונה הגדול, ואחרי זה עוד מעמד הר סיני שהוא עולה עליהם 10 מונים. חז"ל אומרים על הים, היה דור של ענקים באמונה שלהם, שהם היו צריכים ניסיונות גדולים. נכון? ממש דור של ענקים גדולים. נכון. הם היו מאוד גדולים. הניסיון שלהם היו גדולים. זה כי בחירה חופשית צריכה להיות תמיד בחירה שקולה. מה זה בחירה חופשית? שקולה. שהכוחות שקולים זה כנגד זה. בלי זה אין בחירה. כל הבחירה בנויה על זה לעומת זה.
אז כל דור יש לו את הבחירה שלו, לפי הכוחות שיש לו. ככל שהוא יותר צדיק, אז יש יותר יצר הרע. בטח, בטח. זה חז"ל אומר את זה מפורש. כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, זה לשון של חז"ל. כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. כן, כמו שמספרים על הגר"א מווילנה שהוא אמר פעם ככה, הוא אמר, מה יצר הרע של גנב? מה נקודת הבחירה שלו? כן לגנוב או לא לגנוב? הוא אומר, איפה נקודת הבחירה שלי? כתוב שאסור לאדם להסתכל מה למעלה, מה למטה, מה לפנים ומה לאחור. אדם לא יכול להסתכל מה היה בתחילת העולם, לפני בריאת העולם, ומה יהיה אחרי כל זה. מי יכול להסתכל? אנחנו יכולים להסתכל. הוא אומר, אבל לי יש כלים להסתכל, והיצר הרע שלי הוא זה, האם להסתכל או לא להסתכל? במופלא ממך אל תחקור. במה שלא הרשית להתבונן, אל תתבונן. הוא אומר, לי יש את היצר הרע הזה, איפה כן לבדוק ואיפה לא להסתכל. וזה היצר הרע שלי. גם היום יש את כל הטכנולוגיה שאפשר לבדוק דברים. אז היום יש לנו נקודת בחירה אחרת. היום יש לנו הרבה דברים שעוזרים לנו להאמין, וגם דברים שעוזרים לנו לא. אותו דבר, אותה בחירה. יש לך זה מול זה. יש לך היום המון דברים מוחשיים במוחש, שאתה רואה דברים שפעם לא יכולת להבין אותם במוחש, והיום אתה כן יכול לראות אותם, רואים אותם. אתה רואה דברים. ופעם לא ראית אותם. אבל יש לך מצד שני, היצר הרע עושה את שלו עם כל הפרסומת כל זה. כן. כן. טוב, בוא נגיד לך הסבר לזה. אני אגיד לך לזה הסבר. יש לזה שני הסברים עיקריים, אחד של הרמב"ם ואחד של רבנו בית הלוי, שהיה 1000 שנה אחריו, 900 שנה אחריו. אבל אני אסביר לכם את הדברים. הרמב"ם אומר שלפעמים קורה שבן אדם מקבל עונש אחרי שהוא כל כך הרע ועשה רע בבחירה החופשית שלו, שכבר נשללת ממנו הבחירה, שזה חלק מהעונש שלו. הוא כל כך הרע בבחירתו עד שנשללת ממנו הבחירה. רבותיי, פרעה הרע לעם ישראל בצורה נוראה. אי אפשר לתאר מה שהוא עשה להם. לשחוט תינוקות ולרחוץ בדמם, כי היה לו צרה ואמרו לו שמזה אתה תתרפא. תבינו, שמה פועל ישראלי שעבד בנטבח ונפל ומת, לא עשה להם שום בעיה. יש לנו עוד מיליונים. מה צריכים בכלל להתעסק עם זה? אי אפשר לתאר את הרוע שהיה להם, אי אפשר. לעומת זאת, אז כשהיה עד המכה החמישית עוד היה לו בחירה חופשית. מהמכה השישית ואילך נשללה ממנו הבחירה. והרמב"ם זה אחד מהאנשים שבאים על בן אדם. אחרי שהוא כל כך הרע, לפי המידה שהקדוש ברוך הוא יודע, נשלט ממנו הבחירה. זה אמר, לכן הקדוש ברוך הוא ריזק את ליבו. לעומת זאת, בית הלוי אומר דבר אחר, הוא אומר דבר מאוד יפה בעיניי. להסביר איך זה שהקדוש ברוך הוא הכריח אותו. הוא אומר ככה, הקדוש ברוך הוא לא הכריח אותו. אבל ניתן לכם דוגמה שהוא מביא אותה. דוגמה קרובה למה שהוא הביא. האבא אומר לבן שלו, בן 11, תשמע, לך תביא לי לחם מהחנות. תלך לחנות, תקנה לי לחם. הוא אומר, לא רוצה. עכשיו הוא גם חושב, לא רוצה. אתם יודעים, היום הילדים אומרים, הם לא... פעם למרות פי האבא לא היה שייך. לא היה שייך בכלל. הילד היה שואל, מה האבא רוצה? מה האבא רוצה? האבא היה רק מצייץ איזה דמיון של משהו שהוא רוצה, כבר הבן היה רץ לעשות. האבא אומר לבן, לך תביא לי, לא רוצה. אבל תביא לי לחם, ביקש ממך, לא רוצה. לא. עד שבסוף האבא נותן איזו סתירה הגונה. אומר לו, הוא מתחיל כזה לבכות, אבל לא רוצה. נותן לו עוד אחת, עוד פעם לא רוצה. מראה לו להגיד את השלישית, הוא אומר לו, טוב, די, מספיק. הולך. עכשיו תגידו לי, כשהוא הולך, אז הילד רוצה ללכת? או פוחד מהמכה? הוא לא רוצה ללכת. הוא לא הפך להיות רוצה ללכת. הוא רק פוחד מהמכה. עכשיו תראו לכם שיבוא על ידו ילד אחר, שאבא לא רואה מהצד, ואומר לו, תשמע, אל תישבר. תחזיק מעמד, אל תישבר. מה, אתה ילד קטן? אל תישבר. אז הוא מחזיק עוד מכה, מחזיק מעמד. למה? כי מישהו חיזק אותו.
זה בדיוק מה שעשה הקדוש ברוך הוא עם פרעה. פרעה כבר נשבר, הוא כבר לא יכול להחזיק מעמד במכות, רוצה כבר לשלוח את זה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? חיזק את ליבו. מה עשה לו? נתן לו כוח להחזיק מעמד במכות. עכשיו כשפרעה לא שילח, אז למה הוא לא שילח? כי הוא לא רצה. לא בגלל שהקדוש ברוך הוא הכריח אותו, בגלל שהוא לא רצה. הכוח למכות כבר לא היה לו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? חיזק את ליבו במכות. זה מה שהוא עשה. נתן לו כוח לסבול. עכשיו יש לו כוח לסבול, אז הוא ממשיך הלאה, לא לרצות. אבל למה הוא לא רוצה? בגלל שהוא לא רוצה. לא בגלל שמכריחים אותו, בגלל שהוא לא רוצה. מה? נשאר לו כוח רצון. ככה מסביר בית הלוי. מסביר את כל המערכת הזאת, מאוד יפה. אז הוא מעריך בזה עוד, אני לא אומר לכם את כל העריכות שלו. זה העניין של מכות מצרים. בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. כן, נכון. אז זה מה שאומר לו כאן, אומר לו כאן הכוזרי, זה עניין האלוקי באמת. אומר, זה דבר, מי שרוצה לי לחלוק על דבר כזה, הוא סתם אפיקורס, הוא סתם עקשן. אנחנו לא מדברים על עקשנים, אנחנו מדברים על אנשים שרוצים לקלוט, רוצים להבין, רוצים לקבל, או מוכנים לקבל, אז זה הדבר הזה נותן אמונה, מוריד את כל הספקות, מוריד את כל השאר, ואחר כך הוא ממשיך הלאה, הכוזרי עוד את כל הדברים האלה, זה בעזרת השם בלי נדר, בשבוע הבא. מה? בגילו מה? נשאר פה?